מסתובבים. רואים את כל פארק אירופה, וואו. איזה יופי. וזה מסתובב. כן, אבל זה מאוד איטי. מה זה? מאוד איטי. כן, כדי שתראי את כל הנוף היפה. מה? לא למשוך. תראי, את צריכה להסתכל מפה. תראי איזה יופי. אתם תחזיקו אותי. לורי, זה לא מפחיד. עושה סיבוב, אתה רואה? אנחנו מצלמים לאבא, שאבא הלך עם הוא הלך עם לשיין למגלשות הרים הגבוהות, ואנחנו מצלמים לאבא את כל הנוף היפה, הוא לא רואה אותו. נכון? כן, נכון, מאוד מאוד. רוצה לעמוד שנצלם אותך גם? בנוף? צלמתי? הנה ריו. הנה ריו היפה. עכשיו לורי יחסית. הנה אנחנו מצלמים עוד את הפעם. אמא, לצלם אותך? איזה יופי. הנה הכדור הגדול של אירופה. הנה עשינו סיבוב. איזה יופי. סיבוב שלם. בראבו. עוד מעט